ספר חגי, טעמים בגדדי. חגי א' בשנת שתיים לדריווש המלך, בחודש השישי, ביום אחד לחודש, היה דבר אדוני ביד חגי הנביא אל זרובבל בן שאלתיאל פחת יהודה, ואל יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול לאמור. כה אמר אדוני צבאות לאמור, העם הזה אמרו לא אתבוא את בית אדוני להיבנות. ויהי דבר אדוני ביד חגי הנביא לאמור, העת לכם אתם לשבת בבתיכם ספונים, והבית הזה חרב. ועתה כה אמר אדוני צבאות, שימו לבבכם על דרככם, זרעתם הרבה והווה מעט, אכול ולשובעה, שתו ואין לשוכרה, לבוש ואין לחום לו, והמשתכר משתכר אל צרור נקוב. כה אמר אדוני צבאות, שימו לבבכם על דרככם, עלו ההר והבאתם עץ ובנו הבית, וארצה בו ואכבדה, אמר אדוני. פנו אל הרבה והנה למעט, והבאתם הבית ונפחתי בו, יען נאום אדוני צבאות, יען ביתי אשר הוא חרב, ואתם רצים איש לביתו. על כן עליכם כלאו שמיים מטל, והארץ כלאה יבולה. ויקרא חורב על הארץ ועל ההרים, ועל הדגן ועל התירוש ועל היצר, ועל אשר תוציא האדמה, ועל האדם ועל הבהמה, ועל כל יגיע כפיים. וישמע זרובבל בן שאלתיאל ויהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, וכל שארית העם בקול אדוני אלוהיהם, ועל דברי חגי הנביא כאשר שלחו אדוני אלוהים, ויראו העם מפני אדוני. ויאמר חגי מלאך אדוני במלאכות אדוני לעם לאמור, אני איתכם נאום אדוני. וירא אדוני את רוח
רוח זרובבל בן שלתיאל פחת יהודה, ואת רוח יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, ואת רוח כל שאריתם, ויבואו ויעשו מלאכה בבית אדוני צבאות אלוהיהם. ביום 24 לחודש בשישי, בשנת שתיים לדריווש המלך. פרק ב'. בשביעי ב-21 לחודש היה דבר אדוני ביד חגי הנביא לאמור. אמור נא אל זרובבל בן שלתיאל פחת יהודה, ואל יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, ואל שארית העם לאמור. מי בכם הנשאר אשר ראה את הבית הזה בכבודו הראשון, ומה אתם רואים אותו עתה? הלא חמור כעין בעיניכם. ועתה חזק זרובבל נאום אדוני, וחזק יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, וחזק כל עם הארץ נאום אדוני ועשו, כי אני איתכם נאום אדוני צבאות. את הדבר אשר קראתי איתכם בצאתכם ממצרים, ורוחי עומדת בתוככם, אל תיראו. כי כה אמר אדוני צבאות, עוד אחת מעטי, ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת החרבה, וירשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד, אמר אדוני צבאות. לי הכסף ולי הזהב, נאום אדוני צבאות. גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון, אמר אדוני צבאות. ובמקום הזה אתן שלום, נאום אדוני צבאות. ב-24 לתשיעי בשנת שתיים לדריווש היה דבר אדוני אל חגי הנביא לאמור. כה אמר אדוני צבאות, שעל נא את הכהנים תורה לאמור. הן יישא איש בשר קודש בכנף בגדו, ונגע בכנפו את הלחם ואל הנזיד ואל היין ואל שמן ואל כל מאכל היקדש,
ויענו הכהנים ויאמרו לו. ויאמר חגי, אם הגעתם מנפש בכל אלה היטמע. ויענו הכהנים ויאמרו יטמע. ויען חגי ויאמר, כן העם הזה וכן הגוי הזה לפני נאום אדוני, וכן כל מעשה ידיהם ואשר יקריבו שם תמהו. ועתה שימו נא לבבכם מן היום הזה ומעלה, מטרם שום אבן אל אבן בהיכל אדוני. מהיותם בא אל ערימת 20 והייתה 10, בא אל היקב לחשוף 50 פורה והייתה 20. הכיתי אתכם בשידפון ובירקון ובברד את כל מעשה ידיכם, ואין אתכם אלי נאום אדוני. שימו נא לבבכם מן היום הזה ומעלה, מיום 24 לתשיעי למן היום אשר יוסד היכל אדוני. שימו לבבכם. העוד הזרע במגורה ועד הגפן והתאנה והרימון ועץ הזית לא נשא, מן היום הזה אברך. ויהי דבר אדוני שנית אל חגי ב-24 לחודש לאמור. אמור אל זרובבל פחת יהודה לאמור, אני מרעיש את השמיים ואת הארץ, והפכתי כיסא ממלכות, והשמדתי חוזק ממלכות הגויים, והפכתי מרכבה ורוכביה, וירדו סוסים ברוכביהם, איש בחרב אחיו. ביום ההוא נאום אדוני צבאות. אקחך זרובבל בן שאלתיאל עבדי נאום אדוני, ושמתיך קח אותם, כי בך בחרתי נאום אדוני צבאות. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.